מעכשיו גם בנייד. אריס בורדיון, ניסיון ראשון, מוצלח. בכך גרם מושר לגיא גודס, אבל אם יש משהו שעושה אותו מרוצה, זה הדבר הזה, פרדי בורדיון. אנחנו נמצא לו, נזור לו את הכדור. זו הייתה דרך מאוד מאוד יפה. עכשיו ג'ונסון, למסגר. בורדיון, פנוי וקולע. אלה חדשות עצומות, איזו שלושה שנייה של פרדי בורדיון. אריס. הוא הולך לבורדיון. בורדיון, על הבאזר. פרדי בורדיון. שלוש שלשות שעושים עבירות בשביל להגיד שעשינו עבירות. פעם נוספת עולה ביוקר, בורדיון תופס את הכדור, יש לו זמן להסתובב, המגן לא יכול לשמור יותר מדי חזק וחשש לעבירה, ואלה שלוש שניות שאני לא בטוח שאם נס ציונה לא עושה את הפאול היא חוטפת אותה. קופר נותנים לו מטר, הוא מנסה להכניס למיינזי, מוותר על הזריקה. קריס ג'ונסון הציפור עם הדף לעבור 100 נקודות נגד נס ציונה. בורדיון אולי יעשה את זה, יעשה את זה. למה שלא יעשה, משאירים אותו לבד. חולון כבר שברה את שיא העונה שלה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.